at the streets of Phoenix. אמא באה לסל שבגינה. With my old brother. על מגרש הבלטות הישר. נגד דודי מבית שנייה. In high school during class. בגשם. בחושר. Alone. With the ball. מאז שאנחנו זוכרים את עצמנו. Basketball. כדורסל. Basketball. זה החיים שלנו. ליגת ווינר, ערב הכדורסל של ישראל, בערוץ הספורט.